אגיד משהו שאני לא יכול להגיד ואני אגיד וישימו אותי לכלא, למה שאני אגיד? אז אמרתי להם לא. ואל-ג'זירה באו וישר התחילו לצלם. למה? ברחו שם מהכלא שתי ערבים, כלא צבאי, ואז כולם היו באים ומצלמים וזה. אל-ג'זירה צלמו. כבר עשתה עבודת שורשים, אתה עושה. למה? אין לה שורשים, מה? עכשיו, מה אמרת? לגבי בן לאדן. ג'אנה, אני אגיד לך. גם כשהייתי פה בצבא, הייתי בשטחים, כן? את יודעת מה זה שטחים? פעם אחת תפסנו איזה בן אדם, בלין, אני רואה, וואו, יאללה, זה בן לאדן. בגיל הזה כנראה זה... אני מסתכל לו בעיניים, זה בן לאדן. מה זה? הכל, בן לאדן. רגע, מה, אתה מכיר את העיניים של בן לאדן? הוא מסתכל, ראיתי בטלוויזיה. אני אומר לו, אבל הוא אמר שיש דבור שדומה. תבוא לי פה מהר! למה אתה צועק? הוא כזה הולך לאט לאט, תחזור. הוא חזר, רץ! רץ או רוץ? או קצת כזה, רץ, אבל לאט לאט. אני אומר לו, תחזור! תרוץ! בקיצור, הוא רץ כזה, לא רצה לרוץ. מעניין. אז אחר כך אני מסתכל על השעון. הגיע הזמן להתחלף. לא. על האוכל. זמן ארוחה. אז אני אומר לחבר'ה, יאללה חבר'ה, ארוחה כבר מאחרים. אז נסענו. אבל אחר כך נסענו, נזכרתי שזה באמת בן לאדן, אבל אין מה לעשות. מלחמה, ארוחה בזמן. מכירה את וניה? וניה ביוטיוב. זה 2.